בוקר טוב, יום ראשון, מסכת בבתרא דף קל"ח. הגמרא אומרת יסוד מאוד מאוד מעניין. מה אומרת? בדינא בתר בדינא לא דייקה. הפירוש הפשוט הוא שברגע שבדין דן בשלושה דיינים, אני לא צריך לחשוש ששמא בית הדין דן בטעות, שהוא לא עשה את העסק כמו שצריך, ולכן אני יכול להסתמך על מה שבית הדין עשה. כותב המאירי, מהי הדין בבית דין שהגיע לפניהם שניים שהעידו על אדם שהוא התחייב מלכות, או גלות, או כסף, בבית דין אחר. בפשטות, כותב המאירי, יכולים בית הדין שקיבלו את עדותם לחייב מכוח פסיקת בית הדין הראשון, למרות שהם לא מעידים על הסיפור, הם לא יודעים אם הסיפור היה נכון או לא נכון. בסך הכל מעידים שבית הדין חייב. וזה על פי היסוד של בית דינא, בתר בית דינא לא דייקה. ועל פניו, זה יסוד ההלכה. שבית הדין לא בודק התנהגות של בית דין אחר. אלא אם כן, יש לך איזושהי סיבה לחשוד. אבל התשבץ כותב שאם באו עדים והעידו שבית הדין הראשון עשו שלא כדין, הם לא נאמנים. שוב, בגלל החזקה שבית דין הראשון דייקו. אמנם אם בית הדין הראשון קיים והוא מודה שהוא טעה, אז באמת יתבטל פסק הדין. אבל אם בית הדין הראשון לא קיים, אז בית הדין בתר בית דינא לא דייקה. ומכאן ביקורת גדולה על תופעה שהתחילה להיות רווחת בדור האחרון, שבית דין יכול לבטל דברי בית דין חברו. כלומר, לא מוצא חן בעיני מישהו, איזה גיור שמישהו עשה, אז הוא אומר, אני מבטל את הגיור של אותו בית דין. אם אין משהו מובהק שאומר שבית הדין טעה, גם זה לא ברור איך אפשר להוכיח את זה, אם כן יבואו את דין, או בית הדין עצמו מודה, אבל ככה סתם בדינה, בתר בדינה, לא די, זה נקודת המוצא. מכאן בעצם אבל גם טענה מאוד מעניינת כלפי איזשהו הליך, שמתקיים היום בבתי הדין בישראל. בארץ יש כלל, יש הלכה, לא הלכה אלא תקנה, שאם באדם קיבל פסק דין בבית הדין האזורי, הוא יכול לערער אחר כך בבית הדין הגדול, ובית הדין הגדול יכולים לבטל את פסק הדין של בית הדין האזורי. ובאמת לכאורה התקנה הזאת, ההנהגה הזאת נראית על פניה הנהגה שגויה, שהרי בית דינה בתר בית דינה לא דייקה. ואם כן נשאלת השאלה, יכול להיות שבדין הגדול יוכל לבטל פסק דין שניתן על ידי בדין אזורי. הרי בדינה, בתר בדינה, לא דייקה. אז באמת, זה מתקנות הדיון שהוכנסו בתחילת שנות ה-40 או ה-50 לתקנות הדיון בישראל, על ידי הרב הרצוג והרבנות הראשית. וכנראה הטענה המרכזית הייתה שלא רוצים שיווצר מצב שמערכת המשפט הישראלית תהיה יותר גרועה ממערכות משפט אחרות. כי לא יכול להיות שלא תהיה איזושהי סמכות שתוכל לבדוק מה בית הדין עשה. ושאדם יוכל לערער על מה שנעשה. למרות שעל פניו במשפט העברי אין הליך כזה, אין סמכות כזאת. אז יש כאן באמת איזושהי חריגה מהנורמה המקובלת באמת בפסיקה הקלאסית של של צריך לומר, כמובן מה שאמרנו, שבדין לא מדייק אחרי בדין, זה סתם בטענה באלמה. אבל מה יהיה אם יבואו שני עדים ויעידו שבית הדין טעה, יביאו שני עדים ראיה, ברור שבית הדין שאפשר לפסול את הטענה הזאת, אבל אז גם לא צריך בית דין גדול, אז אפשר ללכת לכל בית דין, כדי להעיר כנגד הפסיקה של בית הדין האחר. זהו, עד כאן הנושא הזה. בוקר טוב ושלום שלום.